Der Hemmschach, was in der Halt in Lehm reden und nechert in mein Leben von Tummeln und Marisch sei, wenn die Minen von der Achai jitten alle Liebe, und das Guffe punkt also auf der Weg, wie mir sagt, ein Meller belei an. Ich sag, aber weißt du das? Zusammen, wo sie werden angerufen, bis am Arm, wo das unterstreicht dem Riechung zwischen Arm mit Meller, bis war nicht Also in Moskau, ich glaube, der ganze Linie von Amelach ist das verbunden worden mit Jire, nicht der Linie von Kiel. Biache, dem sehr passt auf Halloche, als Anossi und Amelach ist das Leib, Kol Israel, wo der Linie von Lewe noch nicht auch in größerer Kiel, zwischen Evra und Guf, mit etwas der zweiten Linie in Guf, wie der Kiel, wie es mitten lebt, a viele mehrere, wie viel so mitten näher, halachas kamen, wie kamen von Covid, wo das ist doch das Klaff, schalitische Beguf, wo das doch näher und lebt und Covid, rasche Tevis, mehrer, die mir wohl bis vorhin, ist aber der Kiel, bis jetzt wird sich dann die näher mit der Evri, mit der Taka schalit, Das aber in der Nähe von Schlitte, Pkudo, Vizivo, Vekulhu, auf der Seite der Linie nach Covid, wo das ist doch Kuhle Dam, wo das sich verbunden nechert mit der Adam, Hoha, Nefesh, Afal, Pekene, der Dam, wie er steht in Covid, steht in der Linie von der Tnu und von Chayes, in der Linie, in der Nähe von Schell Chayes, nur Adrabe, gar ein Beit Tnu, Und nebig die alle in Jönnen, was ich stürme nur die Minie von Chaim. Da schenken die Linie von Lev, und ich dachte, ich bin duber und mechert nur, und bepascht du sie ist, und wir haben den Verstand gekriegt von der Geres Akeder, Schkorre, Vlissiume, wie ich die Somme, wie die Neha Mechaber, um das Missadel gewähren, und die Frau Techer, das Zemachzedek, ist auch bekehrt mit Wahrheit dort, אז לב איז אין יוני, אז אר שיק בכל רגע ורגע, חלטה רימיין דייפיק זיין, רוצה ושייל, ודייפיק דם דם הוא הנפש בכל עבר הגוף, ושלימוס החייס ושלימוס הלב, הלחס כמה וכמה, שלימוס וכל עבר הגוף איז אין בשטייט אין דם, אז איז אין אלה חייזים, למוקר פון ונט מוצא הריז גשיק מיט הדפיקה מיט הרוצה ושבע דוסה דריני נעלב כמוסקר לאיל ודוסה דגרסטה צימן פון חייסיס ודוסה התנועת מידיס ודוסה התנועת מידיס איז צבישן אלה עברי הגוף וזאת מן התנועת מידיס דווקין דמיני נעלב ועד כדי ככה דוסה איקר אז אין דרופי טולי, דמציס, ונחיים, ונכל הגוף כולי. כל עברי הגוף, כאילו לכת במח ובמקוביל, כמובן וגם פושט. ויש לילמית מזה כמה וכמה, כאמור ליל, אז אף על פי ודוסך ענם בערך המלך מלושן אינמיס, צזמי דרמית זוק מן הדמציס ון המלך, was steht in Druf, atke de kar, bis wann etwas wird gebracht, bekamen mit Chemis. In Pnimis hat er, und abgeteilt in Pnigle de Teher, bis er meiste war, als ein Melech belei am, a dem Messias von einem Melech ist, wie der Pirisch, was er ist, ob es sie genug in Druf, der Pirisch apostelt, wenn er gehe in Janenu, in das Tolle, und das ist verbunden mit dem Messias von dem Am, Wie hat gedikach, am edav gorhoben, ad der Arm soll machri sein, jechi ha-melech, wie mir gefühnt hat, wenn er geht. Zu David ha-melech, weil der se, Malchus bis David biklal, bis zu Malke Mishiche, da haben sie gechert vom Dachrose, und das gechert, was mich stürren die ganze Zeit, am er muss machri sein, ad Mosai. Und er darf schon kommen in der Leif Mahamare, der es boi, wie immer sehr. Als er kommt, Maschich, Abbasar, Vadam, wie er passt mit auf den Rambam. Und kommt zu gehen und nimmt er ist, jeder von uns, mir und dem Zweiten und dem Dritten und allem zusammen. Und ich begehe nur jeder von uns und allem zusammen, käme mir, es war zehn, in der Leif von Kohl, Gordl,
ישוב הינו, ודוס זכה הכך קומות, המזוות דוסמח לי זין ומונן דוס, כי מדובר כמה פעמים, ובפרט אין דטק פנחידיש ניסן, וסדר צחון גרופן, עד מצד רוב, וסחידיש הגיולו, כשבוחר ביאנקי ובונו, נוסן להן, קובל להן, חידיש של גיולו, ובניסן ניגלו, ובניסן עשידן להיגויל, אז איזה ורט נסגלה בידרים, דניצוץ ומושיח, וסדו בידר אין די חידיש בנפש, ודוס זה דל משיח שבכל אחד ואחד, ודפז זה כמדובר כמה פעמים שתית אף ידר אין דורך כיכב מיינקי, וביחד עם זה פסטן טוב דה רמב״ם, מנהילכס מלוכים ונהילכס משיח ומלחמיסיין, לסוף מנהילכס מלוכים. הדור דה פוסק רדה וגם משיח, ומדוסי נית נור נית כסתירי, נור אדרה ואין זך עם ישראל לצוויתי, וגזוק תזין מלך בלי עם, דה דורך כיכה וידושתית בדם עם, זה ברינק מזיך צוזמן בגולוי ממש מתנגנצן שטורם, דם דורך כיכה מיינקי וקום שבט מישראל, במלכי משיחי, יובי וילחני ויגולנו כנמי ישלחצנו, וכמדובר לעיר דווקא מתעזיזת הכי גדלו, ונהלך ומסיפים חיים, ביזה בפשטוס נחיה הגוף ובריס הגוף. הלחס כמה וכמה דוסהל בחומסיב, אין חיה הנשומה ביז, אדגריך צמחיה חיים, יתמחו חיים, הדוס קומטרופ, אין זי חיה הנשומה הונכת אין חיה הגוף, ובייד והוא היקי טונין דעלי עניון, אין זריזוס הכי גדלו, וזיף הרבון דווקא מתחיים ומצימחו, דוס הלצת נוח מר צוהל דבסחזן עינינו, עינינו ממש נשומס בגופים, עיני בוסר עם הגוף של בוסר, ונכת תזמן מדמקים הפתוח, אז איך סברת הרנגיטון להיקום אפילו כהרף עין, ונסעתי לכם לב בוסר, פרדם השירשי, ודוס שין אוגיטון גבורן, דה הסורי שבדובר, דואר ואלי עניונים פון בייז ניסן, מלאכס כמה וכמה ומגנסית דרינו אותו גפסן בפשטוס, המדלף פוצו פוצן בטנפלחות שידו סכת גפוצת וגפוצ, ונקנפל המתות פוצתם צופיל, היפצחון הרופלייד מפונם דם יפי שבי, במזרטת בפשטוס עיני נבוסר, הלאכס כמה וכמה וכבי מדובר ליל, הדמינין הנשיא ודוסר ביסטר כיתק, איזה פוסק מדייק, אסולי פוחס ולי ישר, מדף פוצן ומפוצן בזמן את הוורט איזגי פוס, ונותו דמות איזכל דר ציווי פוזריזוס, אבדי וסוב ביז דם רגע לפני זה, וגם פרנומי מתפרנדקין דר פוצן דקנפלך, נסענו בן צור, וידעו דדרושים בזה, אבדו דו וסמוד עם צור, den Zahf von Jemeha Golus, wo schon gewähnt Dei und Heißerin mit der Mitbläderbe Meirich Barucho, aber schon jetzt gewähnt mit der Gesehnis, was er gewähnt in der Dei ist von Pfade Mitbläderben. Allachas kam und kam in der Dei, in der Dei von Mitbläderben, wo Leachere sei, bis bei der Reino Sevel, in Tocken Parmaim, der Ingen Bilke Rossoi, wird er wenn zu, wird gleich geboren, von dem Zar, die Muskeli lechert von dem Seher. Ho Omur, was seht der Linie von Zar, wertle vom Zeile Agre, und noch mehr, nicht nur Agre, das wert in Anef, Mozossi, David, Avdi, mir geht es da alle in Jönim in Anef, in Shal Mitzio, und genug, er macht nicht bei sie, er tut der Ewigste gleich, und geht gleich dem Schar, und dem Schar schlie beherrlich, התקף מיד הנה זה בו, צמח דוד מלכי משיחי בפשטוס, כמוזכור ליל, ונמת הרייז בינורנו, בסקנינו, בבנינו, במנסינו, מירו, ידן פודשון דמיסו במדו, בזדך כלל ישראל,
Kehlel und sich heche, da alle Dänis, was Wellen kommen. Allach, es kam, wie kam er, da alle Dänis, was an ihr Schen gewähren, war Kitzel, war an und ihr Schech nie offen. Und ich frage noch, am er hat im Schuss, wo noch ein Titkonische Besa Dänis, ja zum Erz mit zwei, sagte den Kitzel, war Arisel, als er sich hat in dem letzten Dorf von Golus, wo das ist der erste Dorf von Gjula, Es befuß noch in Zitkonische Beise Adel, geht mir nach Reis von der Snei, von all der Dalit-Goli, sechert von dem Golis von Mitzrayim, bis in der Neufen, aber das wird angerufen, die Flois, der Erech, a viele von Gulas Mitzrayim, und in der Allinjone, bepaschtes Mamos, Gula, Amitis, Vashlemo, teike von Miyad, Mamos! Here, Melech. לכי אדוננו מורנו רבינו מלך המשיח הרב ועד לכי המלך המשיח החידוש הגדול בשמחה שראינו היה שינוי היחס בין הרבי לחסידים ובין המלך לעם שמעכשיו העם צריך להחיות את המלך עד שיחה זו היה מקובל שהמלך הוא זה אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם ואשר יוציאם ואשר יביאם שזו הייתה בקשת משה רבינו מהקדוש ברוך הוא שימנה מישהו מתאים במקומו מובן מזה שהמלך הוא זה שמפעיל את העם אשר יוציאם ואשר יביאם והעם הם תפלים למלך ורק מקבלים ממנו וכך היה וכך גם במכתב ג' תמוז תפשין י' הרבי שלי את המלך המשיח מתאר את נשיא חבד שהוא הראש וממנו כל ההשפעות והמשכות ניגשנו ובחינו ואליו צריך להתקשר אבל לכאורה לעם אין מה לעשות אין מה לתת לו אין מה להוסיף בו כי הוא המנהיג האלוקי הנבחר והוא מושלם בשיחה זו הרבי מביא משל למלך שהוא לב כל קהל ישראל, כמו שכותב הרמב״ם, וכמו שהלב בשביל בריאותו צריך שהאיברים יחזירו את הדם, שזה החיות ללב, דרך הפסיקות של הלב, כך בנמשל העם האיברים מוסיפים חיות במלך שהוא לב כל קהל ישראל, שהעם מוסיפים חיות במלך על ידי שמחתירים אותו, על ידי שמצביעים עליו ואומרים זה המלך, יחי המלך, כך היה אצל דוד המלך וכך חייב להיות אצל מלך המשיח שהעם הם פועלים את הכתרת המלך ועל ידי זה מוסיפים בו חיים ובגלל שאין מלך ולא עם מובן שרק הכתרה זו פועלת את התגלות מלך המשיחה והכרזה זו פועלת הוספה בחיים במלך המשיח נקודה שנייה שכדאי לעמוד עליה היא שמלך המשיח עצמו לא יכול להמליך את עצמו, הוא לא יכול לומר יחי המלך ולכן כל מה שהוא יכול לומר זה עד מתי כלומר, מתי כבר העם יכריזו יחי המלך וימליכו את מלך המשיח ויוסיף לו חיים כדי שיוכל למלא את תפקידו ולגאול את העם ולכן בתוך התביעה שלו עד מתי מקופלת בקשתו לעם להכריז יחי המלך ולהוסיף בו חיים נקודה נוספת שהרבי מסביר שכדאי לעמוד עליה שלכל יהודי יש ניצוץ משיח שבו, בינת היחידה שבו מצד זה נאמר על כל יהודי שהוא דרך כוכב מיעקב שזה ניצוץ משיח אבל הרמב״ם פוסק שדרך כוכב מיעקב זה רק מלך המשיח בעצמו הרבי אומר שאין בזה סתירה שכאשר יהודי מצביע יהודי מהעם מצביע ומכריז על מלך המשיח יחי המלך הוא מגלה בעצמו אצל אותו יהודי פרטי את הניצוץ משיח שבו ומביא את עצמו ככה רבי אומר מציטת מסיכה ומביא עם עצמו ביחד עם עצמו ביחד בגלוי ממש עם כל השטורם את הדרך כוכב מיעקב וקם שבט מישראל של מלכה משיחה והרבי מקשר את כל זה בפרשת השבוע שכל זה צריך להיות בהחלטה זריזה ובזריזות עוד נקודה בשיחה הייתה שהרבי השתמש כאן אולי בפעם הראשונה בביטוי הנה זה המלך המשיח בא והכוונה הרבי אמר